כן, אני נמצא עדיין בצרפת, בה אני משלים את השליחות. במסגרתה אנחנו מארגנים גרעין עלייה לעיר חיפה, בעיקר לשכונות של נווה שאנן ואולי גם לאחוזה. חיפה כידוע הכירה שנים רבות תלמידות שהגיעו במסגרת הטכניון, בעיקר בזכות הרב זיני. וכמשפחות היהדות עלתה להתיישב בעיקר בערי החוף כגון אשקלון, אשדוד, נתניה וחדרה. כעת זו תורה של חיפה. אנחנו מאוד שמחים שאנחנו יכולים לקדם את התוכנית הזאת. זוהי יהדות שכידוע משלבת אפיונים של המזרח והמערב גם יחד. ליהודי צפון אפריקה יש הרבה מה לקבל מהעיר חיפה, ויש לה ודאי הרבה מה להוסיף לה. מה דרוש להם? לב חם, זרועות פתוחות, לב חם. הם יוסיפו כפי שכל גלות אשר שבה ארצה הוסיפה, והציפייה שמאפיינת את היהדות הזאת תמצא את ביטוייה בהגשמתם, בעלייתם לארץ, בשילובם למקומות העבודה ובבתי הכנסיות, ונשמח כולנו בשבים בנים לגבולה של הארץ האהובה.